דבורית שרגל, את הפכת את הבלוג לאיזה עיסוק עיקרי בחיים, אפשר לומר. עיסוק חלקי. אני רוצה לשאול אותך אם הפייסבוק לא טיפה ייתר את עניין הבלוג, זאת אומרת... מבחינתי לא, אני משתמשת בפייסבוק כדי לקדם את הבלוג. גם בטוויטר? וגם בטוויטר. והבלוג הוא ישות אחרת לגמרי, זאת אומרת, זה לא, זה משהו מאוד פרטי שלי, שאני הקמתי, אני מנהלת אותו. צריך לספר דבורית על הבלוג שלך, שהיה בלוג שנקרא Velvet Underground. המון אנשים קראו אותו, הוא עורר המון עניין, בעיקר בברנז'ה. אף אחד לא ידע מי כותב את הבלוג במשך המון זמן. אמת. ואז יום אחד אמרת, זאת אני, דבורית שרגל, אני Velvet Underground, וזה יצר מין מהומה בביצה. ועכשיו יש לך בלוג שיודעים שזאת את כותבת אותו, ממשיכים לקרוא אותו, אבל הניהול הכלכלי שלו הוא קצת שונה. זאת אומרת, את לא כותבת עבור חברה, את כותבת עבור עצמך. נכון. ואת פותחת כובע בעצם, נכון? את אומרת, שלשלו מטבעות לכובעי ה... כובע זה קצת קשה לי עם התיאור הזה, אבל כן, פתחתי עד עכשיו, בשנים האחרונות, הבלוג הוא בעצם בין 5 וקצת, ובשנים האחרונות תמיד היה מי שמימן לי אותו. זאת אומרת, הייתי תחת חסות של דה מרקר או אורנג' או אייס, ומחודש שעבר, ממש שאנחנו חוגגים חודש, אני עושה את הכל לבד, הקמתי פלטפורמה משלי, ואני מציעה לאנשים לשלם. אני לא אומרת, אם לא תשלמו, לא תוכלו לקרוא, אני מציעה עולם פתוח ואומרת, אני מתפרנסת, הנה זאת אני מתפרנסת עכשיו מהבלוג, וזה תלוי בכם. הבלוג יתקיים אם אתם תשלמו עבור הקריאה. בלוג, שתדעו, זה בלוג שקוראים אותו בכל כלי תקשורת בארץ, כי ההתבוננות שלו על התקשורת היא ביקורתית. אבל זה לא בלוג רק לאנשי תקשורת. זה גם אנשים שרוצים להבין תהליכים מאחורי כותרות, מאחורי התקשורת, ולא אוכלים את המידע שנותנים להם כמו שהוא. את יכולה להדגים? זה מאוד מחכים. זה בלוג שיכול להחכים גם אנשים שלא עובדים בתקשורת. אולי נשמע דוגמה, משהו שקרה שאנחנו לא יודעים שזה, אבל מאחורי הקלעים את יודעת ש... תראה, זה לא, אני מנסה להסתכל על התקשורת, על העיתונים המודפסים מה באמת קורה מאחורי הקלעים של נבחרת החלומות? הרי כולם רוצים לדעת. אין קלעים בנבחרת החלומות. זה אני אספר, אחרי שאני אצא מפה, נוכל לכתוב לא, אבל באמת יש איך זה עובד באמת. תנעצי סכין בגבינו. אירוע תקשורתי גדול. אני לא אשלם על זה. לא, אני מוקסם מהתעוזה שלה להציע לישראלים לשלם אם הם רוצים. כן. את חדשה פה? איפה גדל? אני לא חדשה פה, אני קצת, בוא נאמר, אולי אני תמימה מדי או משהו כזה, אבל אני אומרת לקוראים שלי, אתם מכירים אותי כבר 5 שנים, זה לא שאני מציעה לכם מוצר חדש, אתם יודעים מי אני, מה אני יכולה לתת לכם. אז מה המוצר הזה, כאילו? מהו? את יכולה, מה יש בבלוג? בבלוג יש סקירה וביקורת על מה שמתרחש בסדר היום ציבורי, במרכאות מדי יום. לא כל יום יש חשיפות, זה בגלל זה, זה בגלל זה, אבל אני משתדלת לאמת בין אמצעי התקשורת השונים ולנסות להבין מי נגד מי ולמה זה ככה ולמה הכותרת היום, למשל אתמול, כל הכותרות, סליחה, שבוע כל הכותרות היו על ראש השב"כ החדש, האם יש לו כיפה או אין לו כיפה. יש לו כיפה. באמת. אם תסתכל... הם עלו על זה בסוף, באמצעות המוסד. נכון, אבל שים לב, למשל, התמונה שלו שהשב"כ הפיץ, אתה רואה את הכיפה? שום כיפה, שום דבר. נראה, תמים לגמרי. זה נקרא, בתוך המגזר, זה נקרא... את לא הולך לירח, אפרופו... בתוך המגזר זה נקרא שיטת ניסים משאל. זה מיקום מאוד ספציפי במדרון האחורי של הקרקפת, ששום מצלמה באולפן לא תקלוט את הכיפה. למעשה מה שדבורית עשתה, היא הבינה את התקשורת, את הכיוון שאליו הולכת כל התקשורת וכל הפרינט, הרבה שנים לפני שהם הבינו שזה הכיוון שהם צריכים ללכת אליו. למעשה ככה, סליחה שנייה, למעשה ככה אנשים יקבלו את המדיה שהם רוצים. זאת אומרת, ללכת ולקחת עיתון מהדוכן, זה ילך ויעלם. הבלוגרים הם היום בעלי הכוח, הם העיתונאים האמיתיים, הטוויטריסטים והפייסבוקיסטים. אלה האנשים שמדווחים. השיטה המסורתית תלך ותיעלם. דורית הבינה את זה המון שנים לפני. הבעיה שאנשים רוצים לקבל בחינם, גם היום העיתונים, הכל רוצים לקבל. אני חייב להגיד לך משהו, לאט לאט עיתונים בעולם, אנשים ישלמו על האפליקציה של העיתונים, הכסף הזה יעבור לעיתונים. אני בשמחה אשלם על הבלוג של, בתור לקוח, אני בשמחה אשלם כי אני מעריך את העבודה שלה, ובגלל שאני יודע שגם אין עוד תוכן כזה. זאת אומרת, זה לא שיש לה 20 מתחרים.
אוקיי, תני לנו עוד דוגמאות למאבקי כוח בתקשורת הישראלית. הרי ישראל היום ונגד ידיעות אחרונות זה אנחנו יודעים, אוקיי? ופרשת ביבי שמתפרסמת כאן, אך לא מתפרסמת שם, אנחנו יודעים ויודעים למה. יותר מזה, אנחנו כבר יודעים שאם מתחילה איזה מין פרשת אולמרט, תצוץ פרשת ביבי למחרת, כי עם הלשכה של זה יוציאו... ואם מינו מישהו לשירות הציבורי, נדע שאחרי יומיים יתפרסם שהוא בעצם התעסק עם זאת ונתן כסף לזה. כן, מה שמטריד זה שהעיתונאים הם קשורים למחנות. למשל, היה מחנה אשכנזי והיה מחנה ברק, ואתה רואה לפי ההתנהלות בתקשורת מי בעד מי, וזה די מקומם, כי לפי זה בנויה... למשל, מי העיתונאים ששייכים למי? מחנה אשכנזי, מחנה ברק? Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. לא, את לא צריכה להיזרער. אינטר שירה, פרנוסה מחתיר. פרנסה, אתה סתם מזה. לא, אני... רגע. זה שהוא עובד אצלך, כנראה. זה שלפי... אתה יכול גם לי לעשות כזה פרומושן, זה היה יפה. אני לא מבין מה אתה אומר. אני עכשיו דיברתי עברית. אז אני... רגע, איזה שפה אתה רוצה לדבר? לא, אני יכול לדבר בשפת ההווה, אם אתה הוא רוצה. שאל אם יש... לא יפה, לא... מה? לא, זה בסדר, אני רגיל. לא, אני לא... פעם זה היה מקובל. מה? לא משנה, הוא שאל אם יש לי זה פרנסה. הבנתי. אוקיי. מה אז לא יפה התשובה היא אחרי חודש אחד. אני יכולה להגיד שהיה ממש בסדר, יכולתי לשלם שכר דירה, דלק לקטנוע שלי ולקנות קצת אוכל. זה יפה. זה זה התחלה יפה. כבוד לחברה הישראלית, באמת. כן. כן, אני חושבת ש... אולי כולנו פשוט נעשה. אחרי שהוצאת תעודת קלון לחברה הישראלית, הגיע הזמן שמישהו פה... כן. זה 50 שהוא דיבר עליהם זה מחוץ לארץ, זה לא כאן. והיית רוצה לחזור לאלמוניות של פעם, שלא יודעים מי אני, וממשיכה לכתוב ככה תחת עלטה כזאת של אף אחד לא יודע מי זאת הכותבת הזאת בכלל? אני אסביר לך, יש אנשים שחושבים שלא הייתי צריכה להיחשף אף פעם למעשה, אבל אני פשוט לא יכולתי לעמוד בזה. זאת אומרת, מבחינה אישיותית, לא יכולתי, זה בעצם היה לנהל שתי זהויות. אני, לא ציינו כאן, אבל אני עיתונאית לשעבר, הייתי עיתונאית ותיקה הרבה מאוד זה שנים. מדהים שאת אומרת שאת עיתונאית לשעבר. לירון לפני רגע אמר שעכשיו את עיתונאית אמיתית. ושאת עיתונאית אז אני- לשעתיד. מגדירה את העיתונאית של העתיד, בדיוק. אין עיתון, אין מול שמכתיב לסדר יום. זה מה נכון, שמקסים אבל בזה. אני לא בטוחה שאני רוצה לחיות תחת הכובע העיתונאית. לא בטוחה שזה מה תקראי לזה איך שאת רוצה. לא בטוחה שזה מה שמתאים לי, ואני מעדיפה כן להיות אאוטסיידרית ולהסתכל על הכל ויקיליקס מבחוץ. מקומי כזה. לא, פחות או יותר, משהו כזה. לאו דווקא. ג'וני שואלי.